היי גייז, מה קורה? מקווה שיש לכם אחלה יום. אני יודעת שהרבה מכם שואלים אותי על השיער שלי וכמה זמן הוא יחזיק ורוד. כמו שאתם רואים, לא הרבה זמן בכלל. הרבה בנות בעקבות השיער הוורוד שלי אמרו לי שהן גם רוצות לצבוע לוורוד. אם אתם רוצים לצבוע לוורוד, אתם חייבים לדעת שזה א', צריך לצבוע לבלונד לפני, 2, זה מאוד פוגע בשיער כי בעצם עושים חמצון על כל השיער, ו3, זה לא כזה מחזיק מעמד הרבה זמן גם ככה. אז תעשו את השיקולים שלכם, אבל הייתי חייבת להתייחס כי קיבלתי המון שאלות. האמת שיש משהו באיך שזה נראה כרגע שאני ממש אוהבת. כאילו את הבין לבין, יש בזה מין הינט של ורוד, אבל לא ממש, תחת זה נראה כאילו קצת ג'ינג'י, אז אני אוהבת את זה, אז בא לי להמשיך לשחק עם צבעים, זה כיף, ואני עושה את זה בדרך מאוד חכמה, ככה שאני לא אפגע בשיער שלי מתחת. אז אם בא לכם לדעת יותר על צבעים בשיער וכאלה, אני יכולה לשתף אתכם בהמשך כשאני אחליט לצבוע לעוד צבעים, אבל כרגע אני באמת ממש אוהבת את הגוון. איכשהו, תגידו לי מה דעת. מכירים את הבנות האלה שרואים באינסטגרם עם האיפור המושלם, והכל נראה נורא דרמטי, ויש כזה טרנדים שהם כאילו מאוד אינסטגרמים, שזה גבות, שזה היילייט, שזה ליקוויד ליפסטיקס. אם אתם בקטע, ואתם בקטע של אינסטגרם, ובקטע של איפור באינסטגרם, you know what I'm talking about. אני מתה לראות איפור באינסטגרם, אבל אל תשכחו שגם על האיפור שאתם רואים, בדרך כלל יש הרבה תאורה, ויש הרבה פוטושופ שהם עושים לתמונות. הם מחליקים את האור, מדגישים עוד יותר את הנצנצים. משהו למשל שאני יודעת שהרבה עושות, כי הם סיפרו לי את זה שפגשתי אותם in real life, זה שאם לפעמים רואים את הדבק של הריסים, או אם קו הריסים לא מספיק שחור לגמרי עם האייליינר, אז הם בעצם לוקחים צבע שחור ועוברים על האייליינר בזמן כאילו על התמונה בפוטושופ. אפשר לעשות את זה היום, לא באמת בפוטושופ, אנחנו אומרים פוטושופ, אבל זה לא באמת בפוטושופ. בכל מיני אפליקציות שיש בנייד אפשר כבר לעשות את זה, אז לא צריך איזו תוכנה מיוחדת, לא צריך להבין בפוטושופ. אבל כמו שאתם רואים עכשיו, אין פוטושופ, כי אין כזה דבר בווידאו, או לפחות לא שאני יודעת איך עושים. אז ככה זה בעצם נראה באמיתי, בווידאו. אז נראה לי הגעתי לתוצאה די טובה. אוקיי, עכשיו אני סתם חופרת, כי הרי זה דברים שאני אגיד גם ככה תוך כדי המדריך, אז אם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את זה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה עם פנים נקיות לגמרי, ואפילו היום ויתרתי על קרם הגנה, כי זה יכול לעשות פלashback בצילום. מה שכן, אני הולכת לשים את הפריי אויל, זה שמן, על הפנים כבסיס למייקאפ היום. יש טרנד באינסטגרם להשתמש בשמנים, לערבב אותם לתוך מייקאפים, להשתמש בהם בתור בסיס, ואני ממליצה, אם כבר עושים את זה, תשתמשו במשהו שהוא טבעי לגמרי. אז פריי אויל זה משהו שממש הושק לאחרונה בארץ, זה חברה מגרמניה, כל אירופה מדברת על זה, זה משהו להיט היסטרי. השמן הזה עשוי משמנים טבעיים בלבד, אין בזה אלכוהול, זה מבוסס על דברים כמו שמן קוקוס וחוכובה, ומה עוד יש בזה? יש בזה גם שיבולת שועל, כאילו באמת רק דברים טבעיים וטובים. בעצם כששמים את זה על הפנים, זה גורם לטקסטורה ומרקם ממש נעים, המייקאפ נדבק ממש יפה מעל זה, וזה קצת מדלל גם מייקאפ. אז מה שאני אוהבת לעשות, וזה גורם למייקאפ לראות מהמם, וזה סוד שמאפרים יודעים כבר הרבה שנים ברשת, זה אני לוקחת את המייקאפ עם סופר כיסוי שיש לי, אפילו הוספתי לזה cover effects drops, כדי שייתן לזה עוד יותר כיסוי, ושתי טיפות מהפריי אויל, מהשמן סרום לפנים. בעצם מה שזה עושה זה טיפה מדקק את זה, ככה שאני נשארת עדיין עם כיסוי גבוה מאוד, אבל זה לא נראה קייק פייס. ובאינסטגרם אתם רואים הרבה פעמים יש סרטונים כאלה שאנשים בעצם מערבבים שמנים לתוך המייקאפים, זה אחלה סרום לעשות את זה, זה גורם למייקאפ לראות נורא יפה, וכמובן שתופכים את זה עם הביוטי בלנדר, כי אינסטגרם מייקאפ חייב להיות עם ביוטי בלנדר, ובעצם בונים פה כיסוי אטום לגמרי. אז רציתי להראות לכם איך עושים אינסטגרם מייקאפ, אבל איך עושים את זה גם לביש, ולכן השתמשתי בסרום גם כבסיס, וגם ערבבתי שתי טיפות לתוך המייקאפ, כי זה קצת מדקק את זה וגורם לזה באמת לראות מהמם, למרות שהצלחתי להגיע, כמו שאתם רואים, לכיסוי מלא ואטום לגמרי. וכמובן שאם אני לא אגיד כלום, אתם תשאלו אותי בתגובות, אז אני חוסכת לכם את השאלה. את פריי אויל, בעצם כל הליין של פריי אויל אפשר להשיג בסופר פארם. אני עוברת הלאה לקונסילר, כי למרות שיש לי כיסוי מלא,
you can be sure שבאינסטגרם עושים הרבה הערות והצללות ושמים עוד הרבה קונסילר מעל הכיסוי המלא שיש לנו על הפנים. אז אני בעצם לוקחת את הקונסילר שלי ועושה את המשולש העצום המפורסם מתחת לעיניים. אני גם מדגישה קצת את קמטי ההבעה שלי, לא מדגישה, מנסה כאילו להעיר אותם ומאירה את מרכז הפנים. להצללות אני הולכת להשתמש בפלטה של סליק, אני חושבת שהיא ממש טובה לזה, אבל אם אין לכם את הפלטה אפשר להשתמש כמובן גם בקונטור סטיקס, כמו של סמאשבוקס, כמו של סקארה, פשוט משהו קרמי, אפשר גם להשתמש בקונסילר או מייקאפ כהה יותר מהגוון שלכם, אבל באינסטגרם אתם יכולים להיות בטוחים שתמיד יש את זה על רטוב ואחר כך מעל זה על יבש, כי אז זה יוצא הרבה יותר מודגש, ונראה לי הסוד של אינסטגרם מייקאפ זה בסוף שהכל יהיה מאוד מודגש. אז אני בעצם עושה צללות בצדדים של הפנים, בעצמות הלחיים, בצדדים של האף, ואז אני לוקחת את הביוטי בלנדר על החש שלי וממשיכה לטשטש את הכל ביחד. טיפ קטן ממני, קודם תעברו על הצבעים הבהירים, על האזור בעצם הבהיר, ואחר כך תתחילו לטשטש החוצה את הגוונים הכהים. למה? כי אתם לא רוצים שהביוטי בלנדר שלכם יהיה פשוט מלא בצבע כהה, ואז אתם מנסים לטשטש צבע בהיר, והביוטי בלנדר מלוכלך, והוא עושה לכם בוץ על כל הפנים. אז קודם תעשו את האזורים הבהירים, ואחר כך בתפיחות תטשטשו את האזורים הכהים יותר. ו-it wouldn't be Instagram makeup אם לא היינו עושים קצת בייקינג. אם אתם לא יודעים מה זה בייקינג, אני לא יודעת איפה חייתם ב-2016, וזה בעצם טכניקה שמגיעה מאיפור דרג, אבל זה משהו שקצת אימצו ברשת לאחרונה, לא טכניקה חדשה אבל בכלל, זה פשוט שיטה של לקחת הרבה פודרה עם ספוג, ולטפוח הרבה מזה, מעל אזורים שאנחנו רוצים לקבע ולגרום להם להיות בהירים. אז בעצם עם הביוטי בלנדר הלכה מרימים הרבה פודרה ומניחים את זה שם ונותנים לזה כביכול לעפות, to bake. ואז לאט לאט זה מתייבש וזה גורם לזה לא לזוז ולהיות תמיד, אבל במציאות זה כן גורם לקמטים להיות מאוד בולטים, אז שימו לב לזה. אחר כך כמו שאתם רואים אני לוקחת את הקאט וון די פלט שלי ופשוט מחזקת עוד יותר את ההצללות ואת הברונז, קצת קים קרדשיאן כאן, אני הייתי אומרת האמת אינסטגרם מייקאפ זה די דומה לקים קרדשיאן מייקאפ, בוא נגיד שאם אנחנו נעשה עכשיו איזשהו מחקר אנתרופולוגי, אני מניחה שקים קרדשיאן הייתה זאת שגרמה לטרנדים האלה, כאילו לבוא למיינסטרים. גבות, אוקיי, אי אפשר לעשות אינסטגרם מייקאפ בלי גבות, אז כל הסוד באינסטגרם מייקאפ, או אינסטגרם בראוז קוראים להם, גבות של אינסטגרם, זה שהן מאוד מודגשות ומאוד ברורות אפשר להגיד, הן לא פרועות, הן לא טבעיות בכלל, ולכן מומלץ להשתמש בג'ל, וממש להגדיר את הצורה שלהם מאוד ברור, אבל מה שכן, תמיד יש להם מין גרדיאנט, כמו אומברה כזה, שתחילת הגבה מתחילה קצת יותר בהירה, ואז לאט לאט זה הופך ליותר כהה, אז בשביל זה עברתי לעיפרון, זה עיפרון של מק בגוון אומגה, אבל כמובן שכל המוצרים יהיו רשומים בקופסת המידע אם פספסתם שם של משהו, אז עם העיפרון הקצת יותר בהיר, אני בעצם מגדירה את החלק הפנימי של הגבה, ועם הג'ל אני מייצרת את הצורה שאני רוצה, ואני גורמת לחלק החיצוני של הגבה להיות קצת יותר כהה. אני חייבת להודות, אני לא אלופה בלעשות את האינסטגרם בראוז כמו הרבה בנות באינסטגרם, כי יש משהו ביד שלי, ביד האיפורית שלי, שתמיד משהו, גם אם אני מנסה לעשות משהו הכי מוגזם והכי דרג, בסוף זה הולך למקום הטבעי. אז בוא נגיד שזה הכי מוגזם שהצלחתי לעשות, כי אני עדיין תמיד הולכת לאיפה שזה עדיין נראה יפה ועדיין נראה טבעי ולביש. אז לכן אני קוראת למדריך איפור הזה, איפור אינסטגרם לביש. כדי שתדעו איך לעשות את זה, כאילו שתראו איך זה נראה, שגם אפשר לעשות את זה וזה נראה טוב, זה לא רק נראה מוגזם. מה שחשוב כמובן זה לקחת איזשהו קונסילר או משהו בהיר, זה יכול להיות גם המייקאפ שלכם, ולהגדיר עוד יותר את הגבה. גם אם לא יצאתם מהקווים, עצם זה שמגדירים את זה במין פסים נקיים, קווים נקיים מאוד, זה עוד יותר מדגיש את הגבות. וכן, that's all about the Instagram brow.
אוקיי, חשבתי שזה הכל עם הגבות, אבל לא. כמובן שצריך גם לתת הערה על עצם הגבות, כדי לתת לגבות עוד יותר לבלוט ולהיות ברורות. אז עם היילייטר עדין אני בעצם מקבעת שם ומגדירה את הגבות ועוד יותר. אני משתמשת היום בפיינטפוט כבסיס לאיפור, אני משתמשת היום בפיינטרלי, אני לפעמים עם פיינטרלי, לפעמים עם סופט אוקר, זה מאוד תלוי בגוונים שאני הולכת לעשות. אם אני הולכת לעשות גוונים צהובים יותר, אני משתמשת בסופט אוקר, אם אני הולכת להשתמש בגוונים ורודים יותר על האפף, בפיינטרלי. היום אני משתמשת בפלטה של עופרה, משתי סיבות. אחד, כי אתם ביקשתם ממני לעשות משהו עם הפלטה הזו, ושתיים, כי אני חושבת שעופרה היא באמת דוגמה מצוינת לחברת איפור שמאוד מאוד שמחה בעקבות האינסטגרם מייקאפ. אנחנו רואים, אם אתם עוקבים אחרי כל האנשים האלה בחול שעושים איפור מוגזם ואינסטגרם מייקאפ, המון מהם משתמשים בעופרה, כי זה איפור סופר פיגמנטי, סופר מקצועי, אבל וכאילו קל לעבוד עם זה, קל לטשטש את זה. אז מה שאני בעצם עושה היום, זה סוג של cut crease, לא, מה זה סוג של? אני עושה cut crease, בעצם שקע חתוך, אבל במקום להשתמש בעיפרון שחור ולטשטש אותו, אני משתמשת רק בפלטה ובצלליות, כי אפשר לעשות את זה באמת רק עם הצלליות, כי הצלליות כל כך פיגמנטיות ואיכותיות של עופרה, שאפשר בקלות לטשטש אותם. אם מעניין אתכם לדעת איפה אפשר להשיג את הפלטה הזו, היא מדהימה בעיניי, כמובן שאפשר בגילטי, ואני אשים לזה קישור למטה בקופסת המידע, יחד עם כל מיני קישורים שיהיו לי, אבל שתדעו שעופרה כמעט תמיד אפשר להשיג את זה בגילטי. אז בעצם טשטשתי את ה-cut crease שלי, ואז אני לוקחת גוון שימרי בהיר ושמה את זה על כל האפף. וזה אינסטגרם מייקאפ. אני יודעת שלפעמים זה נראה ממש ממש מסובך, אבל בעיניי זה כאילו הלוק האולטימטיבי שיש באינסטגרם, פשוט להוסיף על זה את האייליינר המאוד מאוד דרמטי והריסים, וזה פשוט מהמם, תמיד. כמובן שבהתאם ללוק שהבן אדם או האישה עושה באינסטגרם זה יכול להשתנות, אבל כשאני חושבת אינסטגרם מייקאפ אני חושבת על זה, על שקע חתוך מאוד מאוד מודגש, ולכן אני עוברת גם עם צללית בצבע שחור, ממש שוב על כל השקע החתוך הזה, אבל כמו שאתם שמים לב, כל פעם אני עוברת למברשת נקייה וממשיכה לטשטש את זה, כדי שזה יראה הכי מושלם שיש. וכשאני באה לעשות את האייליינר זה מאוד מאוד קל לי, כי אני כאילו הולכת עם אותו כיוון, כמו הכנף שעשיתי כבר, וככה זה גם יצא לי סימטרי, כי כבר עבדתי על הצורה של העין, ואז האייליינר זה באמת חתיכת שלוגה, piece of cake, אני לא יודעת אם זה עובד בעברית, חתיכה של עוגה זה בטוח לא עובד, אבל בואו נאמץ את זה ונהפוך את זה לשלנו. אז אני בעצם עושה אייליינר, ואייליינר אינסטגרם הוא די עבה, הוא די דרמטי, וכמו שאמרתי לכם בתחילת הסרטון, מאוד קשה לי לגרום לדברים להיות מאוד דרמטיים, כי תמיד היד שלי לוקחת דברים לכיוון טבעי. אני חושבת שזה האייליינר הכי דרמטי שעשיתי לעצמי בזמן האחרון. אני ממלאה את זה ומדגישה את זה עוד יותר עם אייליינר נוזלי. אם אתם רוצים אייליינר מאוד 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 שחור, הרבה פעמים טוש לא מגיע לרמת השחור שאתם רוצים, אז תעשו את הקווים שאתם רוצים ואת הצורה, ואז רק תמלאו את זה ותעברו על זה עם אייליינר נוזלי, כי אייליינר נוזלי בדרך כלל הרבה יותר שחור, ואייליינר נוזלי אגב יכול להיות מבריק או מט כשהוא מתייבש, אז, וזה לשיקולכם. באינסטגרם ראיתי גם וגם, אני חושבת שהטרנד הוא יותר למט. אם אתם רוצים שזה יהיה מאוד מאוד מט, אתם יכולים תמיד לקחת צללית שחורה ולטפוח מעל, ואז גם אם האייליינר שלכם בבית הוא מבריק, אתם יכולים להפוך אותו למט. אז אני מעגלת ריסים, שמה את המאסקרה שלי כמובן, אבל אל תדאגו, אנחנו לא נעצור כאן, אנחנו נחזור עם ריסים מוגזמים. אבל בינתיים אני קצת מדגישה את קו ריסים התחתון, גם אם זה נראה לכם שאין כלום על קו הריסים התחתון, באינסטגרם מייקאפ תמיד יש איזה משהו. אז שמתי קצת שאריות ממה שנשאר לי על המברשת, העיפרון השחור כזה, סליחה, הצללית השחורה על קו הריסים ומאסקרה. בתוך קו המים, אם אתם רואים איזשהו צבע בהיר, זה כמעט תמיד נעשה עם איזשהו אייליינר ג'ל בהיר, כי זה הרבה יותר עמיד והרבה יותר מודגש, ואם אתם רואים את זה בצילום זה כנראה משהו מאוד מודגש, אז השתמשתי גם בשל עופרה כי הוא מאוד מאוד פיגמנטי.
ונצנצים, אינסטגרם מייקאפ, כמעט תמיד יש בו נצנצים איפשהו, אז זה יכול להיות על כל האפף, זה יכול להיות צללית מאוד מאוד מנצנצת, או זה יכול להיות נקודות אור כאלה כמו שאני עשיתי עכשיו, עם אייליינר, נצנצים, שזה בעיניי אחד הדברים הכי כיפים לעשות. אם אתם עוקבים אחריי הרבה זמן, אתם יודעים שזה לוק כיפור שאני עושה לעצמי המון, שאני רוצה משהו כאילו שנראה נקי ואלגנטי ויפה, אבל בכל זאת יש את זה, את הקצת קריצה של כיפיות של הנצנצים שאני מאוד אוהבת, אז אני אוהבת מאוד לעשות מנקודות אור בשפיץ הפנימי של העין עם נצנצים. ועכשיו אני מדביקה בעצם את הריסים. הריסים שאני מדביקה היום הם של House of Lashes, בסגנון אייקוניק, שזה באמת אחד הדברים הבולטים שאנחנו רואים באינסטגרם, כולם משתמשים בריסים האלה, כדי לגרום לזה קצת להיות יותר קל להדביק, אני חותכת אותם לחצי, ואז יותר קל לי להדביק אותם. אז אם זה היה נראה לכם מוזר, זה הסיבה. עם עוד קצת פודרה, בעצם נפנפתי את כל הבייקינג שישב לי בינתיים על הפנים, ועכשיו הפנים שלי הם מט, ואני לוקחת ערבוב של שני סמקים פיגמנטים, אלה שניהם של מייבלין, הם חדשים בישראל, השמות של הגוונים כמובן יהיו למטה, אבל פשוט ערבבתי בין ורוד ובין כתום, כי בדרך כלל באינסטגרם זה מה שאנחנו רואים, גוון כזה בין פיצ'י ורוד, משהו לא מוגדר. וכמובן ההיילייטר הכי מוגזם שיש לכם, ואז עוד היילייטר. אז אני משתמשת בדרופס הנוזליים האלה בעצם של cover effects, שהם כאילו מאוד מאוד אינטנסיביים. אם תשאלו אותי, אני רציתי כל כך לאהוב את המוצר הזה, כי בסוואצ'ים הוא מטורף, אבל על הפנים בעיניי הוא נראה לא כזה טוב. אני עוד צריכה לשחק עם זה ולראות איך זה כשמרבבים את זה לתוך המייקאפ, אבל בינתיים אני קצת מוחזבת מהמוצר הזה. אבל אל תדאגו, יש לי את ההיילייטר פיצה של עופרה, שזה פאפאו, תראו איזה היילייט זה עושה, כששמים אחד מעל השני, אז בכלל, כאילו אני יכולה לסנבר פה את כולם. Instagram makeup is all about the highlight, וגם liquid lipsticks, כמובן. כל הטרנד באינסטגרם זה רק liquid lipsticks, נראה לי אף אחד באינסטגרם לא ישתמש באודם שפתון רגיל, כבר מעל שנתיים. אני משתמשת כאן בגוון שקוראים לו מרשמלו של Dose of Color, שזה גוון מאוד אינסטגרמי כזה, שהוא קצת חומי, קצת 90s, קצת אפרפר, הנודים מאוד מאוד חזקים באינסטגרם, כן, אז הם מטים, הם פיגמנטים, הם יפים, אבל עכשיו לאחרונה הטרנד מאוד חזק באינסטגרם זה שפתיים של liquid lipsticks, אבל מטלי. אז זה בעצם ורסאי של עופרה, זה liquid lipstick מטלי, אני שמה קצת מעל, עושה קצת אומברה כזה על השפתיים, ובעיניי זה הכי להיט, הכי טרנדי, הכי אינסטגרם מייקאפ, אבל גם ממש לביש וממש יפה. כששמתי את זה באותו יום, כולם שאלו אותי, מה זה השפתון המהמם שיש עלייך? אז זה ערבוב שעשיתי, הרגשתי שהאף שלי לא היה מספיק מודגש, לא היה מספיק קונטור, אז לקחתי עוד קצת ועשיתי עוד קצת על האף, כי האף מאוד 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 מודגש באינסטגרם תמיד, עם הקונטור ועם ההיילייט, אז אל תשכחו את זה, וזה בעצם הלוק, הורדתי את השיער, אם אהבתם תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תשאירו לי את התגובות, ונתראה בסרטון הבא, love you guys, ביי!